ותתארגנו, תסתדרו, וכשאתם מוכנים, הביאו את כפות הידיים על הברכיים, והחלו לנוע מצד לצד. אז אנחנו נעים מצד לצד, רק מקרקעים את עצמנו על הרצפה, על האדמה. פעם, פעמיים, לאט מכאן, נביא את עצמנו לייצר סיבובים קטנים, סיבובים גדולים, מה שמרגיש נכון הבוקר או אחר הצהריים, מתי שאתם ככה מתפנים לתרגול הזה. ומכאן נעצור במרכז, נביא את היד הימנית על החזה, את היד השמאלית על הבטן, ונעצום פה עיניים, רק נבחין בנשימה, נרגיש את הישבנים נטועים, מקורקעים על הרצפה, את המגע מרגיע, מלטף. ניקח פה שאיפה ונפקח עיניים. נביא את יד ימין על המזרן, את היד השמאלית נרימה עלה, נכפוף את המרפק ונביא את יד שמאל כל הדרך שמאלה. נביט לכיוון כף היד השמאלית, ניקח פה 2 נשימות, שאיפה, נשיפה. נסו להכביד באזור הישבן השמאלי, שאיפה, נשיפה, ומכאן חזרנו, רק נניח את הידיים או על קצות האצבעות או כל כף היד על המזרן, נתקרקע. ניקח את היד השמאלית, נביא אותה למגע, יד ימינה, כל הדרך שמאלה. ננסה ליישר מרפק אם אפשר, אם לא אפשר לכופף מעט, נניע את הכתף הימנית מעט אחורה, ונביא את עצמנו לכפיפה צידית. כפיפה צידית מאפשרת לנו ריווח טוב בין הצלעות, מאפשרת לנו התעוררות של עצב הווגוס. ניקח שאיפה, ובנשיפה נחזיר את עצמנו כל הדרך למרכז. נשים שוב את הידיים על הברכיים, וננסה פה להיות מודעים באזור הכתפיים. ניקח שאיפה, נשיפה נביא את היד השמאלית על הרקה הימנית, נניע את עצמנו מעט שמאלה. ניקח שאיפה, נשיפה ונחזיר. ניקח את יד ימין, נניח אותה על הרקה השמאלית ונביא אותה כך שהאוזן הימנית תנוע מטה. נביט טיפונת ימינה, ניקח שאיפה, נעריך את העורף, נרפה פה מתח, ניקח שאיפה, נשיפה. מכאן נביא את הידיים, נפתח את בית החזה, נביט מעלה שאיפה. נשיפה, אנחנו רק מתכנסים, מכניסים בטן, מכניסים סנטר, שאיפה מביטים מעלה. אפשר בנשיפה לרוקן את האוויר מהפה. שאיפה שוב פעם נוספת. נמלא את הריאות ופה נרוקן ונעריך את החוליות ואנחנו נשארים רגע כאן. נביא את הידיים בסמוך לבית החזה, רק נרגיש איך התנועה הכל כך קלה, פשוטה, נינוחה הזו, מאפשרת איזשהו סוג של רגיעה, התקרקעות. קחו פה נשימה נוספת, ולאט מכאן, קחו את המנח כאשר הישבנים ינועו מעט קדימה, את הכפות רגליים הניחו על המזרן, ולאט תנו מטה, חוליה אחר חוליה, אפשר עם הידיים תומכות או לא, הביאו את הראש מטה, הרגישו כאן את הקרקוע, קחו את הרגליים לפשיטה מלאה ותשכבו כאן בשכיבה טובה, נינוחה של שבאסנה. שימו לב, כפות הידיים יהיו מונחות על המזרן, הרגישו את הקרקע,
אפשר מעט לנעוץ את המרפקים ולהרים ולנתק את הגב העליון, לייצר רגע אחד, פתיחה כזו של בית החזה, הניחו את השכמות שוב מטה. הביאו את הידיים על הצלעות, וכאן 3 נשימות. הרגישו את הנשימה, נסו לעקוב אחר הנשימה, קחו שאיפה, נשיפה, רוקנו בטן, נסו לרוקן כמה שיותר בנשיפה, עוד שאיפה, להוציא אוויר מהפה, אולי עם איזה הנחה, מכאן. קחו את הברכיים עליכם, החלו בסיבובים גדולים של הברכיים, סיבובים נגדיים, ככה אנחנו מרככים את מפרקי הירך, מפרקים שנושאים הרבה מתח בימים האלה. אנחנו רוצים לרכך ולסובב את זה לצד השני. הרגישו את השרירים הגדולים, שם הכל מעט מרפא, והביאו את הברכיים אליכם. חבקו את עצמכם, הביאו את המצח לכיוון הברכיים, וקחו את זה כל הדרך מטה. מכאן אנחנו נייצר פיתול, נביא את הברכיים ימינה, נביא את יד ימין לפריסה, את יד שמאל לקו כתף שמאל, ותחילה נביט ימינה. ניקח שאיפה, נשיפה, מכאן אנחנו מייצרים סיבוב גדול של יד שמאל, מביאים את יד ימין ויד שמאל למגע, מלטפים את היד הימנית ונעים שוב עם היד השמאלית שמאלה. שאיפה, יד שמאל נעה לכיוון כף יד ימין, הגיעו לכף יד ימין, לטפו והניעו את זה כל הדרך לכיוון שמאל. מכאן הביאו את המבט לכיוון הכתף השמאלית, קחו פה שאיפה, הניחו את יד ימין על הצלעות, 2 נשימות, תראו אם באמת ההרפיה הזו מאפשרת לכם נשימה קצת יותר שקטה, רגועה, נינוחה. וניקח את זה לצד השני, אז הברכיים ינועו כל הדרך שמאלה, היד השמאלית תיפתח, היד הימנית תיפתח, ומפה יד ימין מגיעה ליד שמאל ומלטפת. הביאו את היד הימנית והניעו את יד ימין לאחור. יד ימינה דרך החלק הגבוה שלנו, הראש. יד ימין מלטפת. הביאו את יד ימין ושוב פתיחה. ומפה ביטו כל הדרך ימינה. נסו פה כך להרפות ישבנים, להרפות ירכיים. הביאו את היד השמאלית על הצלעות, הניחו ותנשמו, קחו שאיפה, נשיפה, ולאט החזירו חזרה, קחו את הברכיים אליכם, הניעו את עצמכם ימינה ושמאלה, ומפה קחו את הרגליים להתארכות שוב כמו שווה אסנה. מכאן שימו לב, אנחנו לוקחים את הרגליים למנח של פלקס, ומתחילים רק להניע את כפות הרגליים קדימה אחורה, קדימה אחורה, קדימה אחורה, שקשקו, הרגישו שאתם מייצרים פה איזשהו סוג של טלטול נעים. אפשר להביא את הידיים לאחור, ואת הידיים קדימה, אם זה מרגיש נעים, אפשר ממש לשקשק את הידיים. אנחנו רוצים פה להפעיל את המערכת הפרסימפתטית, לתת כאן אלמנט של תנועה קלה, עוררות קלה ושחרור של מתח. עוד פעמיים כאלה, תנועות כאלה, שקשוק, ומפה קחו את הברכיים אליכם, חבקו את עצמכם ורק הרגישו את התנועתיות שבגוף, קחו שאיפה, נשיפה, הביאו את המצח אליכם, תנו לעצמכם חיבוק, ומפה אנחנו נעים כל הדרך עם כפות הרגליים על המזרן. הביאו את הידיים שוב, ומפה אנחנו עולים מעלה לסטובנדה. ניקח שאיפה, נרים את האגן תחילה, ננתק, ונוריד את האגן מטה.
שאיפה, אנחנו מתחילים עם הנשיפה לעבוד מול הבנדה. האגן יורד מטה, ומפה נשיפה, הפעילו את הבטן התחתונה, אזור קרקעית האגן, ורדו. ומפה אנחנו רק מעלים את הידיים כל הדרך לאחור, אגן או למעלה, נשיפה או נוריד את זה כל הדרך מטה. שאיפה, נרים את זה מעלה, נשיפה, נוריד את זה כל הדרך מטה. פעם אחרונה, הרימו, הביאו את הידיים לאחור אם אפשר, אם זה מרגיש פחות נוח, הביאו את הידיים על המזרן, והרימו את עצמכם מעלה, תישארו פה עוד 2 נשימות, קחו שאיפה, נשיפה, ולאט תורידו את זה כל הדרך מטה. הביאו לעצמכם חיבוק, קחו את הרגליים, הביאו את הרגליים ל-Happy Baby Pose, הניעו את הישבנים, את האגן מצד לצד, קחו שאיפה, נסו ליישר רגל ימין כמה שניתן, ולהחזיר, ליישר רגל שמאל כמה שניתן, ולכפוף עוד שאיפה, פתיחה רגל ימין, נשיפה ושאיפה רגל שמאל, נשיפה, תישארו בהפי בייבי, הביאו את הברכיים אליכם, הניעו את עצמכם מצד לצד, ותישארו פה עוד נשימה, נשיפה, ולאט תביאו את הכפות רגליים אחת לשנייה, תתפסו את כפות הרגליים אם אפשר, אם יש צורך תביאו לכם חגורה, קחו את המנח לבדה קונאסנה, קחו שאיפה, נשיפה, הרימו רגע ראש, הרגישו את שרירי הליבה עובדים, טיפונת, קחו שאיפה, והורידו, הביאו את המנח לבדה קונאסנה, קחו פה 2 נשימות, שאיפה, נשיפה, ועוד אחד, הרפו, הרגיעו, נשיפה, מכאן תסגרו, נו עם הברכיים מצד לצד, ולאט אנחנו מיישרים את הרגליים כל הדרך מעלה, ניקח שאיפה, כפות הרגליים בפלקס, נשיפה, רגל ימין יורדת, שאיפה, רגל ימין עולה, רגל שמאל יורדת, אז טיפונת עבודה עם השרירים הגדולים, מרגישו אולי מתח באזור ההמסטרינג, מרגישו רגע עבודה באזור הקור, שרירי הליבה, והביאו את זה כל הדרך למעלה. הברכיים כפופות, מכאן אנחנו רוצים לנוע לאחור, אז אולי צריך להניע את הישבנים טיפונת קדימה, ואנחנו ניקח את זה, מי שיכול, למנח הפוך. הרגליים ינועו לאחור, יכול להיות בתנופה, יכול להיות עם עזרה של כפות הידיים, הניעו את הרגליים לאחור, הביאו את הכתפיים, כן? למין התייצבות, אז תניעו את עצמכם מצד לצד, ומפה הידיים תומכות באגן או באזור של הצלעות, נתקו רגל אחת, נתקו רגל שנייה, ועלו רגע אחד פה למנח הפוך. מי שמרגיש פחות בנוח יכול להישאר במנח ההפוך הרסטורטיבי הזה, אז אפשר להיות כאן, אפשר להיות כאן. כל עוד אנחנו טיפונת משחררים את אזור הגב, טיפונת מתהפכים, מייצרים משהו קצת יותר קליל, קצת יותר מאפשר, קחו שאיפה, נשיפה, ולאט רדו מטה, קחו את הברכיים אליכם, ומפה יצרו סיבובים גדולים של הברכיים מימין לשמאל, עם הנשימות, ואת הברכיים הביאו משמאל לימין, עם הנשימה, חבקו את עצמכם וקחו את עצמכם לשווה אסנה טובה, תתמקמו, הביאו את גב, כף היד על המזרן, הרפו, הרגישו את העורף ותישארו כאן
בשווה אסנה כמה רגעים.